מוקדש לפריס אבדול רסול, אתלט האהבה שאתה, מלך הקרמים, המגע המהמם, המסחית את נערות התשוקה הזולקים לפרק חם, שוטף, נישא ומרומם. דוגמן האהבה שאינך, מלך השירים, החתיך בעולם הטוב, המבטיח לפנט כל יצור חי ויופייך, ולהשמיע קול בריא וצלול אל הפוקר הרטוב. מפוסל וציורי שאתה, מלך הנופים, המפאר מצלמות רחוב, ומעשיר את הכיכר האורבנית בקריזמה מופלאה וצליל ערס מתוק. פריס, עוד תעלה לגדולה זאת מדע, תטוס לכל מקום, תמצא תהילה, ואהבה לך תגיע בתוך שמש עגולה, שתרקוד עמך עד הנצח, רכות ששמה אלה.